אז יאללה, תרגול מספר 3. נפריד את זה ככה לשניים, ואז יהיה לנו יותר קל. תרגול 3. בוקר טוב. מה אני כותב? מה דבר? טוב. אז אנחנו רוצים לפתור. מה דבר מהצורה? y tag שווה f של xy מההתחלה איזשהו y ב-x0 שווה y0 פה כתוב f של xy מה זה אומר? למה זה... אז קודם כל אנחנו עוסקים במשוואה שה-y tag הוא מבודד לנו אבל לדוגמה y tag שווה מינוס x כפול y נכון? זה מדר נורמלי, אתם מבינים שזה מדר. ו-fxy זה בעצם מתאר את אגף ימין. בסדר? פה המשוואה היא מינוס xy. אז f זה המשוואה, זה הפונקציה שמתארת לנו את המשוואה. עם תנאי התחלה נגיד y0 שווה 1. אוקיי, אז איך פותרים את זה? נומרית. נפתור נומרית. אז שיטה הראשונה זה שיטת אוילר. מה אומר אוילר? בואו נתבונן. אוקיי, אז בואו נציג את הבעיה. יש לנו xy, ואנחנו יודעים שב-x0 הפונקציה היא בגובה y0. כי זה תנאי ההתחלה. ועכשיו אנחנו רוצים, מה המטרה? להשלים עד איזשהו x סופי, איך נראית הפונקציה. ידוע לנו, ידועה הנגזרת. כלומר, אז מה אנחנו נעשה? אנחנו נעשה זה צעד צעד ונלך בצעדים קטנים. נסתכל על, על x0 ועוד h, וננסה למצוא את הערך של הפונקציה כאן. אחרי שנמצא את זה, נתקדם עוד צעד ועוד צעד, ככה בצעדים קטנים. בסדר, זו המטרה. אז איך נעשה את זה? מה מקשר לנו בין x ל-x ועוד h? זה בעצם הבעיה. אז נשתמש... נזכר בנגזרת ימנית. מה אומרת נגזרת ימנית? y, x ועוד h, פחות y, x, חלקי h, שווה בערך ל-y tag בנקודה x. זה הנגזרת ימנית עם שגיאה o של h. זוכרים? השגיאה של נגזרת ימנית הייתה בסדר גודל של h. אז אנחנו יודעים את הדבר הזה. בואו נעביר אגף, נכפיל ב-h ונעביר אגפים, ונקבל y של x ועוד h שווה y של x ועוד h כפול y tag x ועוד מה? מה זה h כפול o של h? h בריבוע. אמיתי? למה עשינו את כל זה? המטרה שלנו למצוא את y של x ועוד h. אנחנו יודעים את ה-y של x. יש לנו נגיד את התנאי ההתחלה, או בהמשך יהיה לנו את הנקודה שבה אנחנו נמצאים. והמטרה להתקדם צעד. אז האם הצלחנו מה שרצינו? לא כל כך, כי מה זה y tag x? אז מה זה y tag x? אז זה בשביל צריך את המשוואה. אז המשוואה אומרת שלפי המשוואה זה שווה ל-f של xy. לפי המשוואה. ולכן אנחנו מקבלים yx ועוד h שווה yx ועוד h כפול f של xy ועוד o של h בריבוע. מה זה נתן לנו? yx יש לנו. כי אנחנו יודעים כרגע מה קורה בנקודה x. f של xy גם יש לנו. f זה איזושהי פונקציה ידועה, x זה איפה שאנחנו נמצאים, ו-y זה y ב-x, זה ה-y בצד הקודם, ואז אנחנו מוצאים את yx ועוד h. וככה אנחנו עושים, ואת זה נעשה שוב ושוב,
בלולה, וקיבלנו את כל הפונקציה. זו נוסחת אוילר, אוקיי? זו נוסחת אוילר. אולי בלי האור של H בריבוע. זה רק אומר את השגיאה. מה השגיאה של השיטה הזאת? מה אתם אומרים? יפה, זה לא נכון. למה? זה של צעד בודד. אז בצעד בודד, אנחנו רואים שזה H בריבוע. אבל יש N צעדים, ו-N, N שווה, נכון, אבל למה שווה N? ל-B מינוס A חלקי H. אז הוא הולך כמו 1 חלקי H. אז בהנחה, אנחנו לא יודעים, לא הוכחנו פה בדיוק, אבל נניח שהשגיאה פשוט מסתכמת, במקרה הגרוע, אז לכן... מסכים איתך, כן, לכן השגיאה הכוללת זה N כפול H בריבוע, שזה הולך כמו H. בסדר, סך הכל השגיאה של השיטה הזאת היא H. שיטה לפתור... כן, על איזה שגיאה אנחנו מדברים? למה אמרתי שזה מצטבר? ככל שאני מתרחק מההתחלה, אל הסוף ככה השגיאה גדולה. מדובר פה על השגיאה בסוף. בסוף הפונקציה, כמה פספסתי. נגיד שזה ה... שזאת הפונקציה האמיתית, וזה מה שעשיתי. אז השגיאה, מה שהולך כמו H בריבוע זה הסוף, או לקראת הסוף. בצעד אחד זה הולך, סליחה, בסוף זה הולך כמו H. בצעד אחד זה הולך כמו H בריבוע. טוב, אז זו הייתה שיטת אוילר. בואו נראה איך כותבים את זה. כותבים את זה, אז מה נעשה? נפתור... אני יודע מה, תרגיל. כתבו קוד שפותר את הדוגמה הנ"ל. בתחום 0-1. בשיטה הזו. אז בואו נעשה את זה. מה אנחנו רוצים? אז בואו נתחיל נתחיל מהפרמטרים שלנו. אז יש לנו ככה, נתחיל A, רגע, אם נקרא לו A. כן, אוקיי. אז יש לנו ככה, A שווה 0, B שווה 1, אוקיי, זה התחום שאנחנו פותרים. עכשיו אנחנו צריכים לחשוב איך לחלק את הקטע. בוא נגיד ככה, בוא נוסיף פה בתרגיל. עם שגיאה של 10 במינוס 5. בסדר, תמיד נדבר על שגיאות. אז השאלה שלי למה כתבתי את זה, כי עכשיו אני בא לבחור את ה-H או את ה-N. וכיוון שאני יודע שאני הולך לפתור באוילר והשגיאה מסדר גודל של H, אז אם רוצים דיוק 10 במינוס 5, אני לוקח H 10 במינוס 5. ומה זה אומר על N? כדי שזה יהיה 10 במינוס 5, אז N צריך להיות 10 בחמישית. בסדר? אז ניקח N שווה 10 בחמישית, איך אפשר לכתוב את זה במטלאב? ככה, 1, E 5. כדי ש-H יהיה 10 במינוס 5. כי אוילר זה 10 במינוס 5. זה אוילר הולך כמו H. טוב, יש לנו ABN, מה עכשיו? בואו נעשה את הוקטור X, בואו נכין וקטור X לתחום שלנו. X שווה לין ספייס בין A ל-B. כמה? אז הייתם אמורים להגיד N, ואז אני מתקן ל-N ועוד 1. נכון? כי יש N, N רווחים, אז יש N ועוד 1 נקודות.
בואו נגדיר מה זה H, שכחתי לעשות את זה, H שווה B מינוס A חלקי N. טוב, עד כאן הגדרנו את כל ה... עכשיו, בואו נעשה דבר כזה. בואו נגדיר פונקציה, גם כדי ללמוד איך מגדירים פונקציה. לא זוכרים, אמרתי לכם איזה כבר פונקציה אנונימית. F שווה שטרודל של XY, והפונקציה של המשוואה, מינוס X כפול Y. מה עוד נשאר לעשות? לפני שאנחנו נכנסים ללולאה. תנאי התחלה. יש כמה דברים. תנאי התחלה וגם... טוב, אז הכנו וקטור של X. מה המטרה? שימו לב. יש לנו פה... יש לנו וקטור של X. זה הוקטור X. ואנחנו... והוא, יש לנו אותו, הוא מ-A מקפיצות עד B. הוא ידוע כמובן. יש לנו את ה... ואנחנו מחפשים את הוקטור Y שכנגדו. אז Y בנקודה 0, יש לנו נתון את התנאי התחלה, וכל זה אנחנו לא יודעים. וזו המטרה, להשלים את הוקטור הזה. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נכין וקטור עם אפסים, כי זה לא טוב כשמריצים להגדיל וקטור תוך כדי תנועה, זה מאוד מעט את הריצה. אז אנחנו נכין וקטור עם גודל מתאים, ואז נמלא אותו. פה? כי המשוואה הייתה... y tag שווה מינוס xy. ו-f של xy זה היה... הגדרנו לזה, זה פשוט המשוואה... אגף ימין של המשוואה. פונקציה של שני משתנים. בסדר? אז זה מה שאנחנו הולכים לעשות, ולכן אנחנו עושה y שווה. אנחנו רוצים וקטור אפסים באותו גודל של x. איך כותבים את זה? אז אפשר לכתוב ככה, y שווה zeros בגודל. אז קודם כל אנחנו יודעים מה הגודל, אנחנו יכולים לכתוב 1, פסיק n ועוד 1. אבל אנחנו גם יכולים לכתוב, ניתן פה כמה אפשרויות. y שווה zeros, שימו לב, size של x. אז ייתן לי מערך באותו גודל. למה זה עובד? זה נשמע כזה כמו מילולי, zeros של size של x. size של x למה שווה? זה שווה לוקטור 1 פסיק n ועוד 1. זה הממדים של, של המערך x. ואפשר לתת לזירוז וקטור של שני הממדים, והוא נותן לנו. לנקס זה נותן לך רק את האורך. לא ייתן לך שני ממדים. ואם אתה תכניס לו זירוז עם מספר 1, זירוז 5, מה נותן? 5 על 5. ואפשרות שלישית, מגניבה, יש לכם עוד רעיון איך אפשר? ההזדמנות השלישית, אפשרות השלישית, y שווה 0 כפול x. בסדר? וגם ניתן לכם אפסים באותו גודל של x. טוב, אחרי שייצרנו, כן, כל שלושת אלה זה אותו דבר, הגדרנו וקטור אפסים, צריך להכניס את התנאי התחלה. אז היה נתון לנו ש-y0 שווה 1, זה היה תנאי התחלה, ואיפה אנחנו מכניסים אותו? והמקום הראשון, אז y במקום הראשון שווה y0. בסדר? טוב, סיימנו להכין את הכל, בואו ניכנס ללולאה ש... שמה המטרה שלה היא להשלים את כל האיברים ב-y. אז for i שווה 1 עד n. עד n, כמה הקפיצות יהיו לי בלולאה? n צעדים. נכון, יש לי n מרווחים, וכל פעם אני קופץ למרווח הזה. i שווה 1 עד n, ואז אנחנו קוראים ככה, y. i ועוד 1 שווה ל-yi ועוד h כפול f של... של מה? של xy, אבל מה זה לא? xy זה... x במקום בצד הקודם. אנחנו עכשיו ב-i ועוד 1 ואנחנו
מחשבים את זה על ידי הצעד ה-i. אז זה x במקום ה-i, כי הכנו וקטור x כבר, ו-y גם במקום ה-i, בצעד הקודם. בסדר? וכיוון שהגדרתי את f, אז זה יעבוד. וזהו. אז הוא מתחיל, נגיד, מ-i שווה 1, אז הוא יעשה פה y2 שווה y1 וכו'. יש לו. כשהוא ייגש ל-y3, יש לו כבר את y2 והכל בסדר. כשסיימתי את ההלולאה, יש לי את כל המערך y, אז אני רוצה לצייר, נגיד, פלוט x פסיק y. בסדר, וקיבלנו את ה... שאלות על זה? טוב, אז זו שיטה פשוטה מאוד, השיטה הכי פשוטה, זה קל מאוד לכתוב אותה וכו' וכו'. מה שעכשיו אנחנו נעשה, נראה לי שיטת רום וקוטה. הנושא הבא זה שיטות רונגה קוטה. הדבר הזה זה איזושהי קבוצה של שיטות עם דיוק מסדרים יותר גבוהים. אוילר זה סדר של O של H, וזה שיטות מסדרים גבוהים יותר. אז אנחנו נלמד שיטות עם דיוק גבוה. מ-O של H. נלמד שיטה אחת עם דיוק, עם H בריבוע. אנחנו נלמד פה עכשיו שיטה עם H בריבוע, תהיו מודעים שיש גם H בשלישית, H ברביעית, אנחנו לא נראה אותם. אז מקודם עשינו נגזרת ימנית. איך אפשר לשפר את זה? נגזרת סימטרית. מקודם עשינו נגזרת ימנית. עכשיו, סימטרית, ואז זה אמור לשפר את הדיוק. אז איך זה עובד? y של x ועוד x ועוד h, שאנחנו מעוניינים בו, פחות yx חלקי h, שווה y tag בנקודת האמצע. זה x ועוד h חלקי 2, עכשיו זה ועוד o של h בריבוע. מה שיניתי? שזה הנגזרת באמצע, ואז זה הופך להיות נגזרת סימטרית, והשגיאה היא h בריבוע. בסדר? מעביר אגפים כמו מקודם, yx ועוד h, שווה yx ועוד h, y tag, x ועוד h חלקי 2, ועוד o של h בשלישית. טוב, מה עכשיו הבעיה? מה זה y tag של x ועוד h חלקי 2? אז אנחנו יודעים מה זה y tag, יש לנו את המשוואה, זה f של xy. אז y tag, x ועוד h חלקי 2, ומה הוא שווה? ל-f של x ועוד h חלקי 2, זה סבבה, ועוד y בנקודה הזאת. טוב, עד כאן נשמע טוב, לא כל כך. מה עם הביטוי הזה? שוב יש לנו ביטוי שאנחנו לא יודעים מהו. אז מה נעשה? מה אתם אומרים? איך נמצא את y בנקודה x ועוד h חלקי 2? התשובה, עבור זה נעשה אוילר. נשתמש בשיטה הקודמת. שימו לב, ולכן y x ועוד h חלקי 2, לפי אוילר זה y של x, ועוד h חלקי 2, y tag x, ועוד o של h, שזה שווה yx ועוד h חלקי 2, כי הקפיצה היא של h חלקי 2, fxy, ועוד o של h. בסדר, אז מצאנו עכשיו את הביטוי. עכשיו אנחנו נציב הכל חזרה לכאן, לשלב הזה.
נציב חזרה לכוכבית, ומה קיבלנו? yx ועוד h שווה yx ועוד h כפול f של x ועוד h חלקי 2. במקום y של x ועוד h חלקי 2, yx ועוד h חלקי 2 fx פסיק y. כן. עכשיו מה, ועוד O של H בשלישית. אז הצלחתם לעקוב? עכשיו תשאלו שאלה, רגע, מה עם ה-O של H הזה? כאילו, אתה בא לפתור שיטה טובה יותר, בסוף אתה נשען על אוילר, אז איך זה יכול להיות שזה... את השגיאה הגדולה הזאת שאוילר מביא, והתשובה היא איפה אוילר נכנס? אוילר נכנס פה. אבל האיבר הזה, הוא מאיפה הוא מגיע? הוא מגיע מפה, הוא מוכפל ב-H בחוץ. בעצם זה לוקח את השגיאה של אוילר, אבל מכפיל אותה ב-H. היא נכנסת במקום יותר עדין. היא מוכפלת ב-H, ולכן חוץ מהשגיאה של השיטה, של הנגזרת הסימטרית, יש את השגיאה של אוילר, אבל היא כבר מוכפלת ב-H, ולכן אנחנו מקבלים סך הכל O של H בשלישית, אבל זה עבור צעד בודד. לא, אבל בצעד בודד היא H בריבוע הייתה. בשלב הזה הייתה H בריבוע, מוכפלת ב-H ומצטרפת ל-O של H בשלישית שכבר יש לנו. זה בצעד בודד. וסך הכל השגיאה h בריבוע, כי h בשלישית הופך ל-h בריבוע, כמו שמקודם ה-h בריבוע הפך ל-h. בסדר, אז ראינו פה שיטה. בעיקרון אתם לא כל כך, בטח לא אמורים לזכור את זה. את העיקרון נראה לי הבנתם. לא חייבים לכתוב את זה בשורה כזאת ארוכה, אפשר באמת במחשב לחשב את זה בכמה צעדים ואז לשים. בדרך כלל אתם לא תשתמשו בשיטה הזאת, אבל בהמשך הקורס יש מקום שבו אתם כן צריכים לכתוב את זה בעצמכם. אז זאת השיטה. עכשיו צריך לדעת שמטלאב יש לו פונקציה ODE 45. מה זה ODE? זה מדר. כן? Ordinary Differential Equation. מה זה 45? 4 זה אומר שזה רונגה קוטה. הוא משתמש ברונגה קוטה מסדר רביעי. מסדר רביעי, שזה אומר שזה השגיאה הולכת כמו h ברביעית. זה מה שהוא עושה. טוב, איך עובדים עם ODE 45? אז ODE 45 צריך לתת לו את המשוואה, את התחום, ותנאי ההתחלה, אני לא בטוח שזה בסדר הזה. אז תחום זה קל לתת לו, זה וקטור AB. מההתחלה זה גם קל, זה פשוט את הערך y0 בהתחלה. איך נותנים לו את המשוואה? תשובה, הוא מצפה למשוואה מהצורה y-tag שווה fxy. פונקציה ה-f שלנו. צריך פשוט לתת לו פונקציה, לבנות פונקציה ולתת לו אותה. אולי נראה בהמשך גם איך עושים את זה. אז סיימנו, אז אמרנו למדר יחיד, יש לנו, למדנו אוילר ורונגה קוטה, יש פונקציה של מטלאב שעושה את זה. זה לא מה שלמדנו, זה משהו אבל אולי דומה לסגנון הזה, אני בעצמי גם לא יודע בדיוק מה זה. אבל זה איכשהו דומה לשיטה שראינו, בסדר שני. אז למדנו מדר אחד, מה השלב הבא? מערכת של מדרים. מערכת משוואות, מערכת מדרים.
מה קורה כשיש לנו כמה משוואות? לדוגמה, x דוט שווה מינוס xy, y דוט שווה, לא יודע, מינוס x. זה x, יש לנו שתי משוואות, אנחנו חופשים x כפונקציה של t, y כפונקציה של t, ונתון תנאי התחלה, x ב-t שווה 0, שווה 1, וגם y נגיד. נגיד שיש כזה... אוקיי, נניח שיש דבר כזה, אז מה אנחנו עושים? אז אנליטית זה קשה לפתור מערכת משוואות. אולי זה קל דווקא, אני לא יודע, אבל באופן כללי זה קשה, אבל נומרית, זה לא מסבך את הבעיה בכלל, פשוט בלולאה כותבים אותם במקביל. מקדמים גם את X, גם את Y במקביל, כי הם צריכים אחד לשני, אי אפשר לרוץ קדימה עם X בלי שרצים ב-Y. ולכן בלולאה יש לנו 4, I שווה 1 עד N, היה לנו? אז יהיה לנו ככה, X, I ועוד 1, שווה XI ועוד H כפול מה? זוכרים באוי למה הופיע כאן? FXY, שזה אומר המשוואה. מה המשוואה במקרה הזה? מינוס X כפול Y. אז יהיה פה מינוס XI כפול YI. כמו מקודם, ופשוט שורה מתחת, אנחנו כותבים, מקדמים גם את Y. YI ועוד 1 שווה ל-YI ועוד H כפול המשוואה של Y. מה כתוב שם? פשוט X. XI. End. ולמה זה עובד? כי יש לנו X ו-Y. ובכל שלב אנחנו מילאנו את X עד לנקודה I, הכל ידוע. כשאנחנו באים ל-XI ועוד 1, יש לנו את XI ואת YI. יש לנו את כל מה שהיה בשלב הקודם עבור שניהם. אין שום בעיה וזה ממלאים אותם במקביל. זהו. אז הנה מערכת של מדרים. כן. הדבר הבא, סדר גבוה. יש שאלות על זה? ברור? סדר גבוה. לדוגמה, יש לכם y תגיים שווה מינוס y. עם שני תנאי התחלה. תנאי התחלה y 0 שווה 0, y תג 0 שווה 1 נגיד. יש לכם מסדר שני עם שני תנאי התחלה. איך פותרים דבר כזה? אז התשובה, הופכים את זה למערכת מדר על ידי הצבא. מציבים. y tag שווה z, ואז המשוואה הופכת להיות z tag שווה מינוס y. y 0 שווה 0, z 0 שווה 1. והנה זה הפך למערכת מדר מהצורה שאנחנו יודעים לפתור, ואת זה אנחנו יודעים כבר. בסדר, אז מדר מסדר גבוה תמיד אפשר להפוך למערכת של מדרים. מה שנשאר לנו לעשות זה הצגה וקטורית. טוב, אז הצגה וקטורית. הצגה וקטורית של מערכת מדרים.
נגיד שיש לנו y1 tag שווה לאיזשהו f1 של x ו-y1 עד ym. יש לנו y2 tag שווה f של ym tag שווה fn x y1 עד ym. מה זאת אומרת? יש לנו פה, יש לנו משתנה בלתי תלוי יחיד x, יש לנו m, m פונקציות y, y1 של x. כן, יש לנו m פונקציות שאנחנו מחפשים, ויש לנו m משוואות בעבור זה, וכל משוואה מתוארת איזה פונקציה אחרת, f1 עד fn. ובכל אגף יכולים להופיע, חוץ מ-x, יכולים להופיע גם כל המשתנים האחרים. y1 עד ym. בסדר? זו צורה של מערכת משוואות. ואנחנו יכולים לכתוב את זה בצורה וקטורית, בצורה הבאה. נגדיר. ש-y וקטור, y וקטור בנקודה x, זה y1 של x עד ym של x, ולכן y tag שווה F זה יהיה F וקטור, הכוונה שהוא מחזיר וקטור. ומה המשתנה שלו, איך אפשר לכתוב? הוא תלוי ב-X וב-Y של X, בכל ה-Y. ומה הוא שווה? בוא נזיז אותו קצת. הוא שווה ל-F1 של XY עד FN של XY. כן, אז אני מגדיר וקטורים. אז F היא פונקציה וקטורית, היא מקבלת שני אינפוטים, אחד זה X שזה מספר, ווקטור Y, Y בנקודה X, והיא מחזירה וקטור של כל, של כל הפונקציות של המשוואות. ולכן המשוואה, מה עכשיו הופכת להיות לפי זה? אז אפשר לכתוב את המשוואה בצורה הזאת, y tag שווה f של x פסיק y. בסדר? מפנימים את זה? לא דיברתי על תנאי התחלה, נשלים את זה. תנאי התחלה, אז נתון לנו, y יש לנו את y1 ב-0 ו-ym ב-0 נתון לנו n תנאי ההתחלה לדבר הזה אנחנו נסמן ש-y ב-0 שווה y0 זה תנאי ההתחלה שלנו טוב, עכשיו מבחינה נומרית, אז בואו נראה תמונה של איך הדברים. שימו לב, יש לנו וקטור X. וקטור X הוא ידוע, זה פה זה X0, בואו נגיד A עד B, ידוע לנו. עכשיו מה שאנחנו מחפשים, מקודם חיפשנו וקטור y, אבל עכשיו יש לנו m, m משתנים. אז פה זה יהיה y1 עד ym. יש לנו m וקטורים של y.
יש לנו תנאי התחלה, שהוא מה ב-x0, מה כל הערכים של y. יש לנו כאן את הוקטור y0 כתנאי התחלה. ממלא לנו את העמודה הראשונה של המטריצה. ואנחנו רוצים לקדם את זה בצורה כזאת, אז בכל צעד אנחנו בעצם נמצא את הוקטור הבא. השלמנו וקטור. אנחנו ממלאים את המטריצה בעמודות, עמודה אחר עמודה. כן, זו הצורה שנעבוד בעצם במערכת משוואות, ובצורה וקטורית יש לנו את הוקטור הראשון, ויש לנו פונקציה וקטורית למצוא את הוקטור הבא. זה מה שהולך ב... עכשיו שהבנו את הנקודת מבט הזאת, אנחנו נלמד איך להכניס, איך להפעיל את הפונקציה של MATLAB במערכת משוואות. אז לדוגמה, כן? נראה איך פותרים מערכת מדע, לדוגמה, זה ככה, x דוט. מה לנו? x? נפתור את המערכת הזאת, שזה מה שהיה מקודם, נדמה לי, באמצעות OD45, כן? פונקציה של MATLAB. טוב, אז בואו נראה. אז תנאי התחלה, צריך לתת תחום ותנאי התחלה. אז נגיד התחום, בסדר, אין מה להתעסק עם זה כל כך, אז תנאי התחלה, y0, ומה יהיה שווה? אז לא נקרא לזה y, נקרא ככה. בגלל שיש לנו y, נגיד נסמן את זה כ-w, צורה וקטורית. נסמן w שווה xy. אוקיי? אז לפי זה מה התנאי ההתחלה? w0 למה שווה? אנחנו כותבים את זה במטלב, וקטור עמודה, שהוא 1-1 במקרה הזה. 1, נקודה פסיק, 1. ככה כותבים וקטור עמודה של 1-1. אז זה w... לדעתי זה צריך להיות עמודה. בסדר? אז זה התנאי ההתחלה שלנו. x0, y0. עכשיו, מה צריך לתת ל-OD45? OD45 רוצה לקבל את הפונקציה f, את התחום, שזה... נגיד 0, 1, זה התחום שאני בו אני פותר, ו-y, w, 0. אז את התנאי ההתחלה כבר הכנתי, זה עכשיו וקטור. התנאי ההתחלה הוא וקטור. התחום הוא פשוט תחום רגיל. והבעיה, נעלם הגדול, איך אני מכין לו את ה-f הזאת. אז מי זאת f? f הרגע מחקתי. זה f, זה f, זו הפונקציה. ומקיימת y tag ו-f של שלנו זה w tag ו-f של x w וקטור. זאת ה-f. אז אני צריך להכין לו פונקציה. בואו נכין לו את הפונקציה בעצם שמקיימת את המשוואה הזאת. f שווה פודל של מה? צריך להיות תלוי ב-x וב-x ובווקטור של המשתנים, כי במקרה שלנו זה w. אז צריך להחזיר שוב, מי זאת f? f מקבלת f מקבלת x ווקטור של כל המשתנים, ומה היא מחזירה? את וקטור הנגזרות. אז וקטור עמודה עם הנגזרות. אז בואו נעשה וקטור עמודה קודם כל.
אני הכנתי וקטור עמודה. במקום הראשון צריך להיות הנגזרת של x, של המשתנה הראשון. אני קבעתי שהראשון זה x. הנגזרת של x זה מינוס xy, אבל מה זה מינוס xy? מינוס xy, x זה המשתנה הראשון שיש ב-w, ו-y זה המשתנה השני, ולכן זה מינוס w1 כפול w2. אוקיי, y זה המשתנה השני, יש לנו שני משתנים, x כפונקציה של t ו-y כפונקציה של t. אז בכל זמן יש לנו שני מספרים, מה הערך של x, מה הערך של y. w מחזיק וקטור של שני המספרים האלה. הראשון זה x, השני זה y. בסדר? וזה הגדרתי פה. קראתי לזה בשם אחר, w אפשר להמציא איזה שם שאתם רוצים. עכשיו אני צריך לכתוב למשוואה, את המשוואה, איך אני נותן אותה למטלב? על ידי הפונקציה שמתאימה למשוואה הוקטורית. w tag שווה f של x w. טוב, אני פה משנה. טעות שלי זה t. זה המשתנה הבלתי תלוי. המשתנה שלנו זה t. גם פה. זה מה שהפריע. למה x מופיע פעמיים? עכשיו, אז הוא מחזיר וקטור של הנגזרות. במקום הראשון מופיע x dot, שזה מינוס x כפול y. אבל מה זה מינוס x כפול y? זה w1, w2. עכשיו, זה לא מליצה, זה באמת w זה מספרים. זה הערך של x וערך של y בזמן t. זה x וזה y, זה מספר. ופה יש לנו את המשוואה, הנגזרת השנייה שזה x, x זה w1. נתתי לו משוואה שבכל זמן, באמצע הריצה, היא לוקחת את הזמן ואת הערכים של x, y, את הוקטור הזה, והיא מרכיבה מה צריך להיות הנגזרות בזמן הזה. וזהו, ואז אני כותב OD45, פשוט נותן לו את f. f, 0, 1. W0. והוא פותר את זה. בסדר? חשוב שתבינו את הפונקציה הוקטורית הזאת, אם אתם לא. מה? כן, או פונקציה וקטורית, שהיא מקבלת, עדיף לחשוב על זה ככה דווקא. כמו שאמרתי עכשיו, וקטורית. היא מקבלת סקלר ווקטור של מספרים, ומחזירה וקטור של מספרים, שהמשמעות שלו זה הנגזרות. לפי המשוואה. טוב, אז אם כותבים מודי 45, הוא בעצמו מצייר את זה. אם אתם רוצים לקבל את את הפתרונות, אז אתם כותבים פה T פסיק W שווה ל-OD 45, ואז הוא ייתן לכם את וקטור הזמנים. הוא עושה מה שהוא רוצה, והוא בוחר מה לתת לכם, איזה זמנים. הוא עושה חלוקה של הקטע לפי רצונו. אז T זה וקטור הזמנים, ומה זה W יהיה? מטריצה בגודל. אז אם T, אני לא זוכר אם זה שורה או עמודה, אני חושב ש-T זה ככה. ו-W זה יהיה שניים, למה? כי אחד זה עבור W1 ו-W2, זה יהיה X של T וזה יהיה Y של T. בסדר? אז אם אתם רוצים לצייר אחד מהם, אתם מציירים רק אחד מהם וכו'. טוב. עד כאן תרגול 3. אז זה היה מדע, ועוברים לנושא אחר, שזה מערכת משוואות לינאריות. טוב, מערכת משוואות לינאריות, קדימה. זה תרגול 4. מערכת משוואות לינאריות. לא רואים טוב את הדבר הזה.
אז מה זה אומר? מערכת של משוואות לינאריות, אתם יודעים, ניתן לכתוב מטריציונית, AX שווה B. כאשר A זה מטריצה, B ידוע, A זה מטריצה, אתם מקדמים, ידועה, וה-X הוא נעלם. אז יש כל מיני שיטות לפתור את זה. אנחנו נפתור באמצעות פירוק LU. לכן נלמד עכשיו על פירוק LU. מה זה פירוק LU? בסוף נחזור ונראה איך זה עוזר לנו לפתור את מערכת המשוואות. כרגע נתמקד בפירוק LU. מה זה אומר פירוק LU? כל, או כמעט כל, כמו תמיד, ואני לא זוכר את התנאים בדיוק, כל מטריצה A ניתנת לפירוק A שווה L כפול U. L כפול U זה מטריצות, L זה מלשון lower וזה upper. זה אומר משולשית תחתונה וזה משולשית עליונה. ומי שהמציא את הדבר הזה זה אלן טיורינג. מה זה אומר משולשית? מי שלא יודע, משולשית תחתונה זה אומר מעל האלכסון הכל אפס. משולשית עליונה זאת אומרת שמתחת לאלכסון הכל אפס. עכשיו, מה זה האחדים האלה? אני לא יודע אם זה לרוב או... לרוב האלכסון, נגיד. לרוב האלגוריתם כזה שנותן אחד על האלכסון של L. כן, זה מה שיצאנו. אצלנו האלכסון של L לא רק שהיא משולשית עליונה, האלכסון שלה יהיה אחד. משולשית תחתונה, האלכסון שלה יהיה אחד. אוקיי, אז זה פירוק LU. אפשר לפרק יותר למכפלה של מטריצות משולשיות. איך עושים את זה? הצעד ראשון, מחלקים את A לצורה כזאת. מתבוננים על A, מסתכלים על בלוקים שלה, לזה נקרא A1-1. מה זה יהיו? הוקטור הזה נקרא U, לוקטור הזה נקרא V. התת מטריצה הזאת נקרא A tag. עכשיו הטענה היא ששלב ראשון הדבר הזה שווה למכפלה של שתי מטריצות. מטריצה אחת, 1, 0, V חלקי A 1, 1, I, אולי לא צריך לכתוב את זה פה, אחד עם 0 ו-0, זו מטריצת היחידה. פה יש לנו A1-1 ו-U, 0, וכאן הקטע יותר מסובך קצת, A-tag מינוס V כפול U, כ-A1-1. עכשיו הטענה היא שזה שווה לזה. אם עושים כפל מטריצות, חושבים על זה קצת, רואים שזה אכן מתקיים. זה השלב הראשון.
מה עכשיו? שלב הבא זה להתבונן. טוב, נעשה את זה. שלב הבא הוא להתבונן בחלק הזה, ונקרא לו, אותו נסמן ב-A1. בסדר? והטענה היא שאם נניח שאנו יודעים פירוק LU של A1. יודעים את הפירוק LU של A1, אז אפשר לכתוב A1 שווה L1 U1. נניח שאנחנו יודעים את הפירוק LU, לא אומר מאיפה. אם אנחנו יודעים את הפירוק של המטריצה, התת מטריצה הזאת, אז ניתן להתקדם עוד צעד ולעשות את הדבר הבא. אז זה שווה, נגיד L1, U1. אפשר להעביר את L1 לפה. V חלקי A1-1. L1 כפול כל מה שהיה פה מקודם, A1-1 U0 U2 U1, סליחה. בסדר, זה גם נובע פשוט מכפילים את המטריצה ורואים שזה נכון, זה נובע מהמבנה של הבלוקים של המטריצה, בזכות זה שיש אפסים, יש כאן 0 למעלה וכאן 0 למטה, בגלל זה השלבים האלה נכונים. איזה שיטות? זה שלבים, זה לא שיטות. זה דבר ראשון, קל לראות, או קשה לראות, אבל אם עושים את זה, רואים שזה מתקיים, זה. שלב הבא, נניח שאני יודע, זה מאוד לא טריוויאלי, נניח שאני יודע שזה פירוק LU, מותר גם להעביר, בזכות זה שיש פה מטריצת יחידה, אז היא הוכפלה ב-L, וניתן להעביר את... אה? סליחה? מה הכוונה? כן. כן, אבל אני עכשיו רוצה לעשות את זה. אז אני מניח משהו שאני רוצה לעשות, זה קצת בעיה. אז אנחנו עוד מעט נסביר מה היתרון של זה, אנחנו עושים את זה ברקורסיה, זה הקטע פה. היתרון שהמטריצה... אוקיי. אז עכשיו, אז אמרתי נניח שלזה אני יודע את הפירוק LU, אני עדיין לא יודע, אבל נניח שאני יודע, אז ניתן גם לעשות את המעבר הזה, להעביר את המטריצה האלה לצד הזה, זה גם מותר מבחינת כפל מטריצות, אבל אז מה שקיבלתי, שבעצם זה שווה, שימו לב שהמטריצה הזאת איך היא נראית עכשיו, אחד עם האלכסון, ואפס, כפול, מסכימים? בזכות זה, L הרי היא משולשית תחתונה, ויש לה אחד על האלכסון. אז גם כל המטריצה כולה היא כזאת. U היא משולשית עליונה, אז כל המטריצה היא משולשית עליונה, ולכן זה ה-L וה-U שלנו. או זה ה-L וה-U. כלומר, מצאתי את הפירוק L-U. אז מה ראינו פה? בעצם הלכנו לאיזו מטריצה מוזרה A1 שהיא... הדבר מוגדרת בצורה הזאת. אם אני יודע את הפירוק LU שלה, אני יודע להרכיב את הפירוק LU של המטריצה A. אז העברתי, בעצם אני יודע איך להעביר את הבעיה מ-A למטריצה A1. מה היתרון של A1 על A? יתרון אחד, של שורה ועמודה אחת. היתרון. כן, היתרון של A1 על A, שהיא קטנה יותר. אז העברתי את הבעיה מ-n ל-n-1, מגודל של n ל-n-1. כן, a היא n על n, ו-a1 היא n-1 על n-1.
ועכשיו אני עושה את זה, כן. אז עכשיו אני עושה את זה ברקורסיה. ולכן נעשה רקורסיה. מה זאת אומרת? יש לי מטריצה בגודל 10, אז אני יודע לקחת, להרכיב מטריצה בגודל 9 ולהעביר אליה את הבעיה. איך אני אפתור את הבעיה בגודל 9? אני אעבור לגודל 8 וכו' וכו', עד ש... איפה נעצור? כן, או אפילו באחד אפשר לעצור. נקטין שוב ושוב, עד ש-n שווה 1. מטריצה בגודל 1 על 1. מה קורה כשהמטריצה היא בגודל 1? כלומר, a שווה אלפא, מספר. מה יהיה הפירוק LU? במקרה זה, ואז כמובן ש-L יהיה שווה 1, ו-U יהיה שווה אלפא. זה יהיה פירוק ה-LU. וזה הולך להיות התנאי העצירה של הרקורסיה שלי. אני יורד, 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 עד שאני מגיע לגודל 1, אז אני כבר יודע לתת את התשובה ישיר. לא צריך ללכת. עכשיו אנחנו נראה איך כותבים קוד של זה ברקורסיה. טוב. לא, אני רוצה את ה... אני רוצה את זה. בואו נתחיל. אנחנו כותבים עכשיו קוד, כן, נכתוב קוד שעושה את זה. אז ברקורסיה אנחנו חייבים ליצור פונקציה שקורית לעצמה, זה כל הקטע של רקורסיה. כי אנחנו רוצים לכתוב פירוק LU ואז אנחנו משתמשים באותו פירוק על המטריצה הקטנה יותר. אנחנו, בתוך הפונקציה נקרא לעצמה. אז צריך לכתוב פונקציה, אז בואו נראה איך כותבים פונקציה במטלאב, זה עובד ככה. פונקשן. נקרא לפונקציה, נגיד LU ברקורסיה. מה היא מקבלת ומה היא מחזירה? היא צריכה לקבל מטריצה A. והיא צריכה להחזיר L ו-U. אז איך עושים את זה? איך היא מחזירה שני פלטים? L פסיק U. ובצורה כזאת ככה כותבים פונקציה, שנקראת LU ריק. מקבלת L ומחזירה שתי מטריצות L ו-U. עכשיו אנחנו צריכים, זה תלוי מה הגודל של A. בואו נתייחס לדבר, לתנאי הצירה שלנו, נשים אותו בהתחלה. אם הגודל של A 1, אנחנו יודעים מה לעשות, אם לא, צריך לעשות את הצעד של הרקורסיה. אז בואו נגדיר, N שווה הגודל של A, איך אני כותב את זה? N יהיה הגודל של A, איך אני שולף את הגודל של A? size A, אבל מה זה size A? size A נותן, אם A הוא 10 על 10, size A זה וקטור 10 פסיק 10. אפשר לתת לו size A 1, זה נותן את הממד הראשון, זאת אומרת את מספר השורות רק. A 2 ניתן את מספר העמודות. A 3, אם היה עוד ממד, אין עוד ממד. אפשר לכתוב A 1 ו-A 2 זה אותו דבר, כי היא ריבועית. בסדר? If n שווה שווה 1. אוקיי, ככה גוזבים אם. מה זה n שווה שווה 1? למה שווה הביטוי הזה n שווה שווה 1? אמת או שקר, זאת אומרת זה משתנה בוליאני. אם n נגיד שווה 5, אז 5 שווה שווה 1 מחזיר 0. אם n שווה 1, אז מה שזה ייתן זה 1. אז הדבר הזה הוא או 0 או 1. ואם הוא מקבל 0, הוא לא נכנס פנימה, אם הוא מקבל 1, הוא עושה את מה שכתוב אחריו. אוקיי, אז זה n שווה שווה 1. אז מה אנחנו עושים? אם n שווה שווה 1, מה אתם אומרים, מה לכתוב? אז מה, אבל לא, מה לגבי ה-LU?
מה עם L ו-U שלנו? אז L שווה 1, U שווה A. A הוא רק מספר, הוא 5 נגיד. אמרנו L שווה 1 ו-U שווה 5. מה עכשיו? Else. מה קורה אם N לא שווה שווה 1? זה עיקר הקוד. אז מה שאנחנו עכשיו עושים, אוקיי, אם המטריצה גדולה, אנחנו צריכים ללכת למטריצה A1, הקטנה יותר. אז בואו נמצא אותה. אז אני אומר אולי, נעבוד ככה מסודר ונגדיר U, V ו-A tag. בסדר? בשביל שיהיה לנו, בשביל הנוחות. אז אני עובר לפה. למה U שווה? אתם תגידו לי, הנה U. למה הוא שווה במונחים של A? A? איך אני שולף תת וקטור מתוך מטריצה? אז הוא בשורה הראשונה, עמודות 2 עד N. אז A, 1 פסיק 2 עד N. בסדר? מבינים? V זה הוקטור העמודה פרט ל... פרט לאיבר הראשון. אז זה שורות 2 עד N, עמודה הראשונה. זה הוקטור V. מה זה A tag? A prime נקרא לזה, A prime. A 2 עד N. X2 עד N. עכשיו, זה הכל היה הכנה, כדי למצוא את המטריצה שמעניינת אותי שהיא A1. שעליה אני רוצה להפעיל פירוק אל U. A1 שווה ל-A' מינוס. אוקיי, לא הסברתי. מה זה V כפול U? מה... V הוא וקטור עמודה, כפול וקטור שורה. זה נותן מטריצה בגודל... N מינוס 1 על N מינוס 1, חלקי מספר, ולכן הדבר הזה הוא מטריצה באותו גודל של איתן. אז זה כפל וקטורי רגיל. אז פשוט כותבים פחות V כפול U, כפל וקטורי רגיל זה כפול, חלקי מה? האיבר הראשון. איך אני כותב את האיבר הראשון של המטריצה? A1-1. אבל שימו לב, אפשר לכתוב גם ככה. אז זה U כפול V. זה יהיה עמודה כפול שורה. אם זה יהיה שורה כפול עמודה, זה אחד. יכול לעשות טרנספורט וכו'. למה זה עובד חלקי A1? אז סתם אני רוצה לספר לכם שלמטריצה, כן? אם יש מטריצה 1, 2, יש מטריצה, יש לו שני מספורים. יש לו שני אינדקסים, אחד אינדקס כפול, I ו-J, ויש לו גם אינדקס יחיד, שהולך ככה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. כן? יש לו מספור יחיד בצורה הזאת, הוא הולך עמודה אחר עמודה. ולכן A1 זה האיבר הראשון. נגיד במקרה הזה, A5 זה האיבר שמופיע פה. בסדר? יש לו גם מספור יחיד. טוב, מה השלב הבא אחרי שהגדרנו את A1? להפעיל, זה הגיע הרגע הגדול, אנחנו מפעילים את הפונקציה שלנו על A1. אז אנחנו ממש כותבים את השורה הזאת. L1 U1 שווה L U ריק על A1. אנחנו לוקחים את A1 ומפעילים עליה את הפונקציה. בתקווה ש... שזה יעבוד, ואז אנחנו נקבל את L ו-U. מה השלב הבא? קיבלנו את L1, U1, ואנחנו צריכים לגשת להרכיב את L ו-U. בצורה הזאת, איפה זה מופיע? כאן. הנה L ו-U שלנו. אז איך אנחנו עושים את זה? אז איך כותבים מטריצה של מספרים סתם? נגיד אני רוצה 1, 2, 3, 4, איך כותבים את זה? במטלאב, כותבים 1 פסיק 2, נקודה פסיק 3 פסיק 4. פסיק זה זז ימינה, נקודה פסיק יורד שורה. רווח ופסיק זה אותו דבר. בסדר? ככה כותבים מטריצה. עכשיו הקטע שאני יכול לעשות נגיד מטריצה של מטריצות. נגיד יש לי 4 מטריצות באותו גודל, אני רוצה לשים אותן ככה בבלוקים.
אז אני שם פה מטריצה, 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 והוא מרכיב לי מטריצה גדולה. בסדר? גם אם הן לא שוות, כמו במקרה שלנו, אני הולך להרכיב את המטריצה הזאת מהמרכיבים האלה. אז בואו נרכיב את זה. זאת. L למה שווה? היא שווה ל-1. וקטור של אפסים. מה אתה אומר? לא, הכל בפנים עדיין. שים לב שאין לנו לולה. פונקציה. אז בתוך ה-if גם, כן. זה השלב הזה פה. הגדרנו את זה. אנחנו מפעילים את, את הפונקציה שלנו כדי למצוא את ה-LU, ומזה נדע להרכיב את ה-LU עבור המטריצה הגדולה. ובכך בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מקשרים בין איך למצוא את ה... לקחת, נניח שאני יודע את הפתרון עבור ה-1, איך אני משתמש בו עבור A שלי, זה מה שאני רוצה. אז הוא, הפונקציה תיכנס ל-A1, תחפש, אבל אחרי שהיא תצא, היא צריכה לדעת מה לעשות עם זה, ואיך להרכיב מזה את A. כן, זה מקשר בין A1 ל-A. אז נגיד שהוא יצא ונתן את הפתרונות של A1, עכשיו אנחנו מרכיבים את L. אז יש לנו 1, עכשיו 0. 0 זה מה? N פחות 1, זה ייתן לי מטריצה. עמודה, שורה אחת, N מינוס 1 עמודות. יורד שורה, אין לי מקום, שם 3 נקודות. זה גם ככה עובד במטלאב. מה הדבר הבא? זה. V חלקי A1. הכנו כבר את V, זה לא בעיה. סליחה. פסיק. L1. וזה עובד, כי הממדים מתאימים. U זה U, יש לנו את A1, פסיק, U קטן, נקודה פסיק, זירוז, הפעם עם, הפעם עם N מינוס 1 עמודות, N מינוס 1 שורות זה עמודה אחת, פסיק, U1. מה יצא לנו? סיימנו, מצאנו את L ו-U, end 1 על ה-if, עכשיו יצאנו מה-if, כי אנחנו בתוך המקרה ש-n שונה מ-1, ו-end 1 על הפונקציה. אז מה כתוב בפונקציה הזאת? כתוב ככה, אם n שווה 1 זה התנאי הצירה שלנו, אם הוא לא שווה 1, אז תמצא את התת מטריצה, תעשה עליה פירוק L-U, ואז אני אגיד לך, מה הפירוק L-U של A. אז מה יקרה בפועל? נגיד אני נותן לו מטריצה בגודל 3 על 3, אז הוא נכנס, N לא שווה 1, הוא מוצא את המטריצה בגודל 2 על 2 שהוא צריך לפתור. מבחינתו עכשיו מתחיל איפשהו בצד, הוא הולך לחדר אחר, מתחיל תרגיל חדש עם מטריצה 2 על 2. יש לו את המטריצה הזאת, הוא נכנס שוב לפונקציה. נכנס לפונקציה עם 2 על 2, אומר, טוב, זה לא שווה 1. מוצא את המטריצה עוד יותר קטנה שהיא בגודל 1 על 1. נכנס שוב לחדר אחר, נכנס שוב לפונקציה, אומר, עכשיו אני נכנס לתנאי, יש לי את ה-LU. חוזר לחדר הקודם, אומר, עכשיו אני יודע איך להרכיב את המטריצה הגדולה יותר. יש לי את הפירוק LU בגודל 1, אני יודע ללכת ל-2 על 2, פתר את הבעיה של ה-2-2, הולך לחדר עם ה-3, הוא אומר, הנה, יש לי את ה-L1U1, ומחזיר לך את ה-3. ככה זה עובד. אם זה פעם ראשונה שאתם רואים רקורסיה, אולי צריך לפתור את זה, צריך קודם לכתוב איזה קוד שפותר, כי זה דבר די מסובך. נגיד, אין עצרת. עצרת אפשר לעשות ברקורסיה. יש נוסחה רקורסיבית, ואז להבין את זה עד הסוף טוב. אז זה היה הדבר הזה. מה עכשיו? מה השעה? יש לנו זמן. אז למדנו איך עושים פירוק L-U, בסיכום, במודל יש לכם גם, לא על ידי רקורסיה, אלא על ידי לולאה.
והיתרון זה שא' ריקורסיה זה הרבה יותר איטי. ב' בתרגיל יש מגבלה, זה מגבלה נראה לי טכנית, במטלאב כמה פעמים אפשר להיכנס פונקציה בתוך פונקציה בתוך פונקציה בתוך פונקציה. זה מוגבל ל-500 בברירת מחדל, בתרגיל יהיה לכם אולי מטריצות גדולות יותר. אז אם תשתמשו בקוד של הרקורסיה, הוא יצעק לכם אחרי 500 כניסות. אז אפשר או להשתמש בקוד של הלולה, או להיכנס, חפש בגוגל, ללך לשנות ההגדרות של המגבלה הזאת של ה-500, כי זו מגבלה כנראה טכנית. יכול להיות שיש בעיה של זיכרון, אני לא יודע. אבל בכל אופן יש לכם גם בסיכום את ה... לא עם רקורסיה, אלא עם לולה. טוב, עכשיו, אז אמרנו מה זה פירוק LU, הבנו איך עושים את זה, נחמד מאוד. איך משתמשים בזה? אם אתם זוכרים, התחלנו מלפתור מערכת משוואות לינאריות. אז איך אנחנו משתמשים בזה? שימושים. אז מערכת משוואות. אז איך זה עוזר בכלל? אז יש לנו, היה לנו AX שווה B. מפה התחלנו. עכשיו, מה יש לנו ביד עכשיו? שאפשר לפרק את A ל-L כפול U. L, U, X שווה B. מה זה עוזר? הדבר הראשון שאתם מיד רואים, אפשר לקרוא ל-U, X אולי, נקרא לו Y. נסמן U כפול X, נקרא לו Y. פריצה כפול וקטור שווה וקטור. ואז בעצם אנחנו מקבלים L כפול Y שווה B. קיבלנו עבור Y משוואה אחרת, אבל מה היתרון שלה? שוב, מערכת משוואות לינאריות. נקודה היא ש-L היא משולשית, והיא הרבה הרבה... מטריצה משולשית היא נפלאה. L, אבל... זה כמו מקודם, אבל L משולשית. למה זה טוב? בואו נצייר את זה. במקרה גם האלכסון של האחד, של L. אוקיי, ככה נראית מערכת המשוואות. התענוג הגדול שיש פה אפסים. מה זה נותן? במשוואה הזאת יש פתרון כמעט מיידי. אוקיי. לא דיברתי איתכם על סיבוכיות. אז עוד שנייה. יש לך פתרון מיידי שנקרא הצבה לפנים. או לפנים, אתם רוצים. הצבה לפנים זה אומר ככה, יש, תסתכלו על המשוואה, על השורה הראשונה, 1 כפול y1 ועוד 0, שווה b1. אתם רואים, זו המשוואה הראשונה. אז y1 שווה b1, יש לנו את y1. אבל אחרי שיש לנו את y1, נעבור לשורה השנייה, יש לנו משהו כפול y1, ועוד 1 כפול y2, שווה b2. אבל יש לנו כבר את y1. אז באופן מיידי אנחנו מוצאים את y2 וכן הלאה. יש לנו אלגוריתם מאוד מהיר במערכת כזאת, איך למצוא, איך לפתור אותה. ונכון, הפתרון הזה, פתרון, וזה פתרון עם סיבוכיות n. כן, איך זה משתנה עם גודל המטריצה? יש פה בערך אין פעולות. לא אמרתי, חשוב לומר, פירוק LU. פירוק LU, סיבוכיות של N בשלישית. זאת אומרת, מספר הפעולות או הזמן שזה לוקח הולך כמו N בשלישית. זה נשמע אולי הרבה, אבל... שיטות נאיביות יותר לוקחות N עצרת. זאת אומרת, אם הולכים לפי נוסחת קרמר או מטריצה הופכית וכדומה, שיטות נאיביות יותר לא לפירוק LU, לפתור מערכת משוואות. מערכת משוואות. זה שיטות הכי פשוטות, יכולה לקראת N עצרת, אז N בשלישית זה ממש טוב לעומת N עצרת.
זה בסוגריים. למה כתבתי את זה? שהפעולה, אחרי שעשינו פירוק אליו שהוא אין בשלישית, הפעולה הזאת היא כלום, אין, לא מוסיף כמעט כלום ביחס לאין בשלישית. אז הפעולה הזאת היא נורא מהירה. טוב, אז עכשיו מה אמרתי פה? שאני יודע לפתור את Y נורא מהר. אז יש לנו את Y. מה, אבל רצינו את X. אבל ראינו ש-U כפול X שווה Y. נחזור אחורה, U, X שווה Y. עכשיו יש לנו, ושוב, U משולשית. U משולשית. כפול x1 עד xn שווה y1 עד yn. הפעם אנחנו עושים הצבה לאחור. הצבה לאחור. נתחיל מהשורה האחרונה ונעלה למעלה. שורה האחרונה יש לנו סולמית כפול xn שווה yn. מצאנו את xn. שורה הבאה xn מינוס 1 ועוד סולמית xn שווה yn מינוס 1. אבל יש לנו את xn, אז אנחנו מוצאים את xn מינוס 1. וכן הלאה. אז שוב זה מיידי. כמו שמקודם הלכנו מלמעלה למטה, פה הולכים מלמטה למעלה. זה היתרון במטריצה משולשית. ולכן מצאנו את x, אז פתרנו את מערכת המשוואות. זאת אומרת, עשינו פירוק אליו שזה n בשלישית, ואז מיידי. על ידי הצבא לאחור והצבא לפנים. אז ככה משתמשים ב-LU לפתור. עוד שימוש. דטרמיננטה. למצוא את הדטרמיננטה של A. כיוון ש-A שווה ל-LU, ולדטרמיננטה יש תכונה שנקראת כפליות, אז מתקיים הדבר הזה. ושוב, מטריצות משולשיות עושות פלאים, דטרמיננטה של מטריצה משולשית היא מכפלת במשולשית, מכפלת האלכסון, מכפלת כל עברי האלכסון. לכן זה שווה, מה האלכסון של L? כולו 1. זה 1 כפול 1 כפול וכו'. וב-U זה U 1 1. כפול U 2 2 כפול U N N. ואם רוצים לרשום את זה במטלאב, דטרמיננטה של A נגיד, כן, זה לא פונקציה, זה שם שאני קראתי לו. מה שצריך לעשות זה מכפלת האלכסון של U. אם הייתם מנחשים האם יש קוד שלוקח וקטור ומכפיל את כל האיברים שבו, נסתם יש, אז אתם מחפשים בגוגל ואז אתם מגלים, במקום לכתוב לולה, כמו שיש לווקטור סם, אז יש לו גם מכפלה, איך יקראו לזה? נחשו. קוראים לפונקציה. פרוד. פרודקט. זה מכפיל את כל האיברים בווקטור. איזה וקטור אני צריך לשים פה? האלכסון של U. אז איך אני לא שולף את האלכסון של U? היינו מצפים שתהיה פונקציה דייג U. יש פונקציה דייג, אבל היא עוזרת לבנות פונקציה, לבנות מטריצות אלכסוניות. לא מצאתי פונקציה ש... אז איך אני כותב את האלכסון של U? יש לכם רעיון? מה אתה אומר? אבל זה אין. אבל זה 100 איברים. מה, אחד עד אין, אחד עד אין? אבל בצורה הזאת זה נותן הכל מהכל, זה ייתן את כל המטריצה. אז אני אגיד לכם איך, אני לימדתי אתכם מקודם שיש גם מספור יחיד. בואו נעבור עם המספור היחיד. יש אינדקס יחיד. עכשיו, האינדקס היחיד זה 1, זה n. זה n ועוד 1. זה n ועוד 2. אז בעצם, אני מתחיל מאחד, ואם אני אקפוץ ב-n, אני מגיע לפה. אני אקפוץ ב-n ועוד 1, אני קופץ לפה ועוד יורד שורה.
אז אם אני הולך בקפיצות של N ועוד אחד, אני כל פעם יורד לאיבר הבא באלכסון. עובר עמודה ויורד אחד למטה, אז זה פשוט אחד, N ועוד אחד, end. למה שווה end במקרה הזה? מה האינדקס של האיבר פה? N בריבוע. נכון? יש N בריבוע. אז פה עבדתי עם אינדקס יחיד, זה טריק נחמד, לקח לי משום מה הרבה זמן להגיע אליו. הדבר הזה זה האלכסון, מכתיב קצר. יש לנו פרודקט של האלכסון. זה הדבר הזה. אז הנה יש לכם קוד מאוד מהיר שמוצא דטרמיננטה, ואם עובדים בשיטות אחרות דטרמיננטה, אז שוב, אין עצרת, משהו כזה. זהו. תודה רבה לכם.